כלום. טוב, זהו. מה פתאום? זהו, הוא סתם מסתבך ממסך אחר. אנחנו בקורל. בסדר? מה שעשינו עד עכשיו, הוספנו את התמונות, נכון? משך כל תמונה, 3 שניות, הוספנו מעברים, נכון? ואתם רואים את ה-FX? פילטר? נכון, הוספנו פילטר. עד כאן זה מה שעשינו. מעבר לזה, הוספנו וידאו, אתם רואים 3 דקות ו-50 שניות, בסדר? הוספנו כאן את הוידאו, ואנחנו רוצים בעצם לחזור לתצוגת טיימליין, וכאן בחלק של הוידאו מה לעשות? אני רוצה את המוזיקה לעצור. אני רוצה את המוזיקה לעצור איפה? פה. פה, אני עומדת כאן, רגע. וכאן אני רוצה? לחתוך. בסדר, את מה אני חותכת? את המוזיקה. אתם רואים שסימנתי את המוזיקה? מה יש לי כאן? מספריים. מה אני עושה? חותכת. מה נהיה? נחתך. נחתך. אני לוקחת את החלק הזה, השני, ומעבירה אותו וגוררת אותו לאן? לתמונות הנותרות, לסוף קטע. בדיוק. לוקחת ומעבירה אותו וגוררת אותו. למה? אני ארצה להמשיך איתו אחר כך. אולי לא מאותה נקודה, אולי אני אעשה עוד כמה חיתוכים. אולי לא מאותה נקודה, אני אעשה אולי עוד חיתוכים, אבל כן, בטח, אני רוצה להוסיף אותו כשהתמונה הבאה מגיעה. אז שימו לב מה יש לי. יש לי כאן, בהתחלה, תמונות, מעברים, הנפשות ומוזיקה, וכשמתחיל הוידאו, אין לי מוזיקה. כשמתחילות אחר כך שוב התמונות בסוף, אורלי, אחת גם לי לגזור את זה, רק להניח בקטע הזה. נכון, כן. בקטע הזה להוריד את המוזיקה למטה, או אפילו להשאיר אותה טיפ טיפונת כרמז, ואחר כך להעלות אותה. נגיע. מעבירה לפרויקט, מעבירה להתחלה, ובואו נראה מה קיבלנו. אוי, רגע, פרויקט, התחלה, יש. מעברים? יש. מעברים, פילטר, מוזיקה? הכל. המוזיקה נעלמה. עכשיו, כשהוידאו ייגמר, מה יתחיל? וידאו. כרגע זה המוזיקה המקורית מתוך הסרטון. כן. לא, זה עוד סרטון. עוד סרטון. תכף. חזרנו לתמונות? חזרנו למוזיקה. בסדר?